אחד הדברים שצריך מאוד להיזהר, לא לגרום לזולת בושה. עד שאמרו רבותינו שמוטב, נוח לו לאדם, מוטב שיפיל אדם את עצמו בכבשן האש, ואל ילבין את פני חברו ברבים. ואם אתם חושבים שמדובר במליצה, דעו שהפוסקים דנים בזה, ראשונים. דעת רבנו יונה שהדברים כפשוטם. אם לאדם יש ברירה או לשרוף את עצמו בכבשן האש, או להעליב את הזולת, עליו להעדיף את האופציה הנוראה הראשונה. יש חולקים בדבר הזה, אבל בכל אופן, גם אם למעשה זה לא כך, כי הרי חייך הקודמים, אבל כמה אדם צריך להיזהר מבושה, מבושה של השני. צריך לדעת דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא גם לא מוותר על זה. אם אנחנו גורמים לשני בושה, גורמים לו אלבון, זה יכול לצרוב לו בלב שנים, והצער האיום והנורא הזה יכול להיות חלילה כתרוג עלינו, השם ישמור. ולכן לעשות הכל כדי לחסוך מהבן אדם בושה, ובעיקר, כמו שכתוב בפרקי אבות, אל תראה את חברך בשעת כלכלתו. חבר שלך עושה משהו לא טוב, תזיז את העיניים. אל תתמקד בו, אל תסתכל עליו. אתה רוצה להוכיח אותו, אתה רוצה למנוע אותו מעבירה, זה עניין אחר. אם אתה יכול בשעת מעשה להעני אותו מכך, תעשה זאת בחוכמה. אבל סתם לראות אותו במצב לא נעים, במצב מביך, אל תעשה את הדבר הזה. אל תגרום לו הלבנת פנים. אספר לכם, סבי עליו השלום, רבי ניסן גדניאן, היהודי, לכאורה, סולם מוצב ארצה, ירקן. הייתה לו חנות ירקות בשכונת הבוחרים בירושלים. סיפרו עליו דבר מדהים, ידענו את זה רק אחרי פטירתו. היה אדם צנוע, סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. היו מצבים מסוימים שסבי, שבדרך כלל היה עומד על הדוכן, על הבסטה, היו מצבים שהיו רואים אותו פתאום רץ ומתחבא בתוך החנות. זה קרה פעם, זה קרה פעמיים, וחשב הצופה מהצד, שאולי אולי הגיע ביקורת של מס הכנסה, מה? אבל כשהוא הסתכל ביתר התבוננות, הוא פתאום רואה שישנו אדם זקן אחד. לצערנו, הוא כנראה לא היה בקו הבריאות או ביושר הדעת הרצוי. זקן אחד היה ניגש לדוכן וגונב, גונב פירות, גונב ירקות. כשסבא היה קולט הזקן הזה מתקרב, הוא היה בורח לתוך החנות. למה? כדי שהזקן לא יתבייש. כדי שלא תהיה לזקן בושה. אבל הוא גונב! תראו איזו מעלה גדולה. אפילו אדם כזה. אני לא אומר שאנחנו צריכים להיזהר לא לבייש את הגנבים, ולא לעמוד ולמחות בהם, אבל תראו לאיזה השגות אדם יכול להגיע. לא לגרום לאדם בושה. האמת שהמקור של הסבא שלי זה בעצם חז"ל מפורש. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא חס אפילו על הבושה של הגנב. גנב שגנב שור, התורה אומרת שצריך לשלם, אם הוא טבח אותו או מכר אותו, לשלם עליו 5. אדם שגנב שה, צריך לשלם 4. אדם גנב שה וטבח ומכר אותו, בזמן שנהגו דיני התורה, צריך לשלם פי ארבע. למה אדם שגנב שה משלם פי 4 ואדם שגנב שור משלם פי 5? כתוב במדרש דבר מדהים. הגמרא גם הביאה את זה. כשאדם גנב שור, הוא הוליך אותו. הוא לא נשא אותו על כפיו, הוא לא התבייש. הוא לא התבייש, הוא ישלם 5. כשאדם גנב שה, הוא לקח אותו על כפיו, הוא סחב אותו. הריח היה לא נעים. עשו לו הנחה, הוא ישלם 4. תראו, אפילו גנב נאלח, בזוי כל כך. הקדוש ברוך הוא מתחשב בבושה שלו. זה מוריד לו קצת מהעבירה. כמה צריכים אנחנו, אם על גנב הקדוש ברוך הוא חס, לא לבייש אותו ולא להעליב אותו, כמה אנחנו צריכים לחוס על חברינו שלא לגרום להם בושה והלבנת פנים.